אז נלמד היום את התקשור שקיבלנו בשבוע שעבר, ב-18 לראשון 2023. קרא את זה מהם. היו ברוכים, היו נעלים, היו אור גדול. אנחנו בתקשורים האחרונים מקבלים די חיזוקים או די התייחסות לתהליכי המרכבה בהקשר של המציאות שקורית היום. וזה המשך למסרים שלמדנו אותם בשבועות האחרונים, רק שכל מסר כזה נותן איזשהו פוקוס או ספוטלייט כזה על איזשהו הדגש מסוים. בכל אשר אתם עושים ישנה התקדמות וצפייה ברבדים הנעלים, שאינם קשורים אליכם, אך הם מתקיימים דרככם. בכל התהליכים שאנחנו עושים, זה לא רק נעשה כאן, יש הרבה תהליכים, אנרגיות, ישויות מאוד נעלות, שמלוות אותנו בתהליך, צופות בתהליך שלנו, ונעזרות בנו לתהליכים שאנחנו אפילו לא מבינים את המשמעות שלהם. אור גדול זורם לתוך הממד הארצי, להנגיש את הרטט הנעלה, מתוך ההוויה החומרית המתקיימת בכם. אינכם חומר לבד, הינכם רוח ותודעת על המתקיימת וחובה את עצמה בתוך היבטים ארציים המתקיימים סביבכם. כן? קודם כל, אור גדול זורם לתוך הממד הארצי. דיברנו שהאור הוא בעצם אנרגיית האור, זה לא רק האור הפיזי, החומרי. זאת אומרת, זה לא רק גלי האור, אלא אנרגיית האור היא בעצם יוצרת את כל היקום שלנו. היא בעצם יוצרת את הממד שלנו, את היקום שאנחנו מתקיימים, את החומר, בכוכב שלנו, אולי בכוכבים אחרים. כן? אז מדברים על זה שיש אנרגיה של אור מאוד חזקה שכרגע זורמת לממד הארצי שלנו. אמרנו שאנחנו כרגע נמצאים באיזשהו שינוי ובשינויי הרטט והאנרגיה שקורית היום. להנגיש את הרטט הנעלה מתוך ההוויה החומרית המתקיימת בכם. זאת אומרת, כדי ליצור רטט מחודש נעלה שעובר לתוך חומר, אוקיי, שיוצר אותנו. אינכם חומר לבד. אנחנו לא רק גוף פיזי, אנחנו לא רק חומר. הנכם רוח ותודעת על המתקיימת וחובה את עצמה בתוך היבטים ארציים המתקיימים סביבכם. זאת אומרת, אנחנו אנרגיה רוחנית מאוד גבוהה שחובה את עצמה בתוך החומר. לא רק אנחנו כבני אדם, אלא כל דבר שנמצא ויוצר את המציאות סביבנו, הוא רטט של אנרגיה רוחנית שמתקיימת בתוך החומר. אולי גם יוצרת אותו. אתם מתקיימים בחומר, אתם חלק מהרטט הנעלה המתקיים סביבכם, אינכם נפרדים. אין טוב ואין רע. הכל אחד המנגיש את עצמו לתוך המציאות, אך גם במעשים הנגלים והנסתרים, אלו מתוך התודעה הרוחנית הנעלה. לא, זאת אומרת, גם הדברים שאנחנו רואים וגם הדברים הנסתרים שנמצאים כאן בתוך הקודים של המציאות שלנו, באים מתוך הרוחניות הנעלה. זאת אומרת, העולם החומרי לא מנותק מהרוח, הוא נוצר מתוך הרוח. גם אם זה נראה לנו מאוד חומרי, וכאילו נראה לנו מה חומר הוא איזה מנוגד לרוח, אנחנו צריכים להבין שהחומר הוא נוצר, הוא היבט של הרוח בתוך המציאות. הוא לא משהו מנוגד. הרבה אנשים חושבים שלהיות רוחני זה להתנתק מהחומר. אני צריך להיות נזיר, אני צריך להתנתק כמה שיותר מהחומריות בתפיסה שלי גם כדי להיות רוחני. ופה יש איזשהו חידוש שמדבר על זה שכל החומר סביבנו בעצם הוא היבט רוחני. אתה לא צריך להתנתק, אתה יכול ללמוד את הרוח שלך דווקא מתוך החומריות. שזה משהו קצת מנוגד להרבה דברים שאמרתי לכם. אבל אני כל הזמן סותרת את עצמי, בסוף אנחנו מגלים שהכל מחובר. אתה יכול להתחבר לרוחניות מהתעלות, אתה יכול גם להתחבר לרוחניות מתוך החומר, שזה משהו מאוד מעניין.
בתפיסה הזאת. אך גם במעשים הנגלים והנסתרים, אלו מתוך התודעה הרוחנית הנעלה. לא מתוך שפיטה, אלא מתוך האחיזה והאחדות. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים להסתכל בתוך החומר, ולראות את האחדות הרוחנית בתוך החומר, אנחנו יכולים להגיע להתעלות רוחנית מאוד גדולה. זה כמו שאתה יכול למצוא את האינסוף בהשתחררות, בהתעלות, ואתה יכול להגיע לאינסוף מהמיקרו. דווקא במיקוד הכי קטן אתה יכול להגיע לאינסוף. משהו כזה. כאילו אתה יכול להגיע לרוחניות נעלה מהתעלות מעל החומר, אבל אתה גם יכול להגיע להתעלות מאוד גדולה דרך למידת החומר ודרך האחדות שאנחנו צופים בתוך החומר. זה לא להתנתק מהשיעורים שלך, דווקא לפעמים להיכנס לתוך השיעורים שלך. שוב, שני אנשים יכולים לעשות את אותו דבר, אבל זה יהיה שונה. אחד יעשה את זה מתוך רוחניות נעלה, ואחד יעשה את זה מתוך אחיזה חומרית, ואז הוא ייתקע בתוך החומר ויהיה שבוי. זה אני קצת מאוד מסתכנת במה שאני אומרת כאן, כי צריכים להבין אותי מאוד מדויק. אוקיי? אנחנו צריכים להיזהר לא להיות אחוזים בחומר. לא שהחומר ינהל אותנו, אלא אנחנו כאילו לומדים את החומר כדי להגיע להתעלות רוחנית. זה ניואנס מאוד עדין לאותה התנסות, אבל המשמעות של ההתנסות היא אחרת לגמרי. לא מתוך הנפרדות אני נאחז בחומר, אלא מתוך האחדות אני נאחז בחומר, או אני לומד את החומר. הלו, אני מקווה שהצלחתי להסביר את עצמי, נכון? לא מתוך השפיטה, אלא מתוך האחיזה והאחדות. גם אם הדברים נראים לכם קיצוניים, מתנגשים, מובדלים אחד מהשני, הם יוצרים את הזרימה המתעלה מעל המציאות. זאת אומרת, יש איזשהו מקום שאתה צופה על המציאות, על החיים, ואתה צריך לקחת קצת מרחק ולדעת להסתכל על התהליכים בצורה כללית. גם אם אתה רואה דברים שמתנגשים, שהם לא מסתדרים, שמנוגדים אחד לשני, אתה יכול לראות את זה מרחוק ולהבין שהם לא סתם קורים ומעצימים אחד את השני. לצורך העניין, נגיד מה שקורה היום בפוליטיקה כאן בישראל. אתה יכול לשפוט את זה מתוך הפחד או מתוך הנפרדות, ולהגיד יש כאן שתי תפיסות, שני זרמים, לא משנה, אולי הרבה זרמים, שאחד מתנגש בשני, כל אחד דואג לעצמו, אחד פוחד מהשני. אבל אם ניקח פרספקטיבה קצת אחורה, אנחנו נראה שהם בעצם אולי לא מנוגדים אלא הם מעצימים אחד את השני, שבסוף נוצר פה איזשהו תהליך. לאן זה ייקח אותנו? אני לא יודעת. אבל זה מה שהטקסט אומר כנראה. אז גם אם הדברים נראים לנו קיצוניים, מתנגשים, מובדלים אחד מהשני, הם יוצרים את הזרימה המתעלה מעל המציאות. יש משהו בתהליך הזה שמעל המציאות הוא נכון כנראה, הוא עושה משהו. ככל שהתהליך נעשה מהיר יותר ועוצמתי יותר, כך הקוטביות תגדל ותתעצם. לא מתוך ההיבדלות, אלא מתוך האחדות. זה קשה לנו לתפוס את זה, כי אנחנו כל כך רואים את ההבדלים בין אחד לשני, אבל אומרים, הקוטביות תלך ותתעצם כאן, זאת אומרת, ככל שהתהליכים האנרגטיים שלנו הופכים להיות יותר עוצמתיים, אנחנו נראה יותר הקצנה של אחד לשני. ככל שהתהליך נעשה מהיר יותר ועוצמתי יותר, כך הקוטביות תגדל ותתעצם. לא מתוך ההיבדלות, אלא מתוך האחדות. זאת אומרת, אנחנו כרגע רואים את זה בתפיסה של היבדלות. הם, אנחנו, אני חושב ככה, אתה חושב ככה, תחושה של קטסטרופה ומלחמה וצורה, ותחושה שאי אפשר לאחד את הדברים, אבל יש משהו שאחד מעצים את השני, וככל שאנחנו מוקצנים יותר, אנחנו גם מפעילים יותר אחד את השני, אנחנו יותר מחדדים אחד את השני.
וזה לא שפיטה של טוב ורע. זה פשוט קוטביות או, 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 או תפיסות אחרות. אנו יודעים כי הדברים נשמעים סותרים. קיצוניות אחת מולידה את הנגטיביות המתקיימת סביבה. ככל שהדברים מועצמים יותר, כך הם יביאו את השינוי בצורה הנעלה יותר. זאת אומרת, ככל שהדברים פה יהפכו להיות יותר קיצוניים, השינוי פה בסוף יהיה יותר נעלה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, אנחנו צריכים להאמין שכל התהליך שקורה היום הוא חיובי, והוא בסוף יביא כאן לאיזושהי תפיסה של אחדות או ריפוי או התעלות, שאחרת כולנו רדומים, כולנו ממשיכים את אותו המסע. אבל תחשבו איך פתאום כולם מתעוררים, פתאום כולם בודקים את גבולות המוסריות שלהם, כולם פתאום בודקים את ההסתכלות הקולקטיבית, פתאום לאנשים אכפת יותר, מתעמתים יותר עם המציאות כאן. מה שלפני כן כולם היו קצת ישנונים, מקבלים כל דבר ולא... לא שאני לא אומרת שלא היו פעם הפגנות או דברים כאלה, אבל אנחנו פתאום רואים איך אנשים פתאום מתחילים להתעורר לא רק לעצמם, אלא פתאום נוצר איזושהי אחווה קולקטיבית. לא משהו שכרגע אנחנו מרגישים שזה בגושים שונים, אבל זה אחד בונה את השני ואחד מעשיר את השני. כרגע אנחנו שופטים את זה כמשהו שלילי. אוקיי? אז אנו יודעים כי הדברים נשמעים סותרים. קיצוניות אחת מולידה את הנגטיביות המתקיימת סביבה. ככל שהדברים מועצמים יותר, כך הם יביאו את השינוי בצורה הנעלה ביותר. אל תשפטו את המציאות סביבכם. תנו לדברים להיות, תנו לדברים להתקיים. כפי שכבר אמרנו לכם, בעת הזו הנסתרים יתחילו לעלות ולהתגלות בתוך ההתגשמות הארצית. את כל מיני דברים שהיו מתחת לפני השטח, פתאום הכל עולה למעלה, הכל מוצף, הכל מואר. פתאום הדברים יותר מתחדדים לנו. כוחות הנבדלים המתקיימים מניעים את המציאות שלכם ללא ידיעתכם. לכן ביחסים, לכן בחוויה, הרוע יגדל ויתעצם. קוטביות תגדל וההתנקשויות יבואו מאליהם. לא מתוך ההתנקשות, אלא מתוך ביטול אחד של השני. בכך תיווצר האחדות שתבוא אחרי השינוי. זאת אומרת, ככל שהדברים הפכו להיות יותר מוקצנים, זה כאילו בסופו של דבר, כאילו אחד יתחיל לבטל את השני ומשהו יתחד ביחד. זה לא שאחד יחסום את השני, אלא יהיה כאן משהו שבסופו של דבר ייתכן. אם נצליח להתקיים עד אז, כן. מתוך השיעורים אתם לומדים ומתקיימים. זאת אומרת, השיעורים שלנו הם לא סתם נוצרים. אנחנו דרך זה בעצם מתקיים, אנחנו חיים דרך השינויים. אם הכל היה זורם בצורה שלווה הרמונית, לא היה לנו כאן מסע. לא היה כאן למידה, לא היה כאן התנסות. אנחנו כל הזמן פוחדים מאוד מהשיעורים, אבל אנחנו לא מבינים שדרך ההתעמתות, דרך השיעורים, אנחנו בעצם משחררים דברים וצומחים. מתוך השיעורים אתם לומדים ומתקיימים. גם ברמה הקולקטיבית, השיעורים הקיצוניים יביאו אתכם ללמידה גדולה. אנו מקווים כי השיעור לא יגבה מחיר גבוה מדי עבורכם. שנעבור את השיעור הזה בצורה קלה. אתם יודעים כי אין זה משנה. ככל שעוצמת השיעור גדלה, כך השחרור יתעלה. ככל שאנחנו לומדים שיעור עוצמתי יותר, אנחנו עושים שחרור גדול יותר או למידה הרבה יותר עמוקה. היום זה הזמן והתהליך לסגירת מעגלים לאיחוד ולהתגלות. על כן ההסתר עולה על פני השטח לשם השחרור והניקוי. זאת אומרת, אנחנו עוברים היום טלטלות לא פשוטות
שהן לא סתם נוצרות, זה פתאום משהו ש... ש... שיצור בנו איזושהי הבנה מחודשת, או איזושהי תפיסה מחודשת במסע שלנו כאן. בין ברמה המדינית, בין ברמה האישית, בין ברמה הרגשית, בין בחברתית, הכלכלית, זה ישפיע לכל הערוצים. אנו יודעים כי תהליכים אלה מפחידים ומוקצנים עבורכם. זו ההתרחשות המתקיימת כיום. תנו לדברים להיות ולהתגשם. עליכם להישאר מהצד ולהיות מופרדים מהמצב המתקיים. כלומר, אין זה אומר שאינכם צריכים לעשות ולהתערב בתוך התהליכים. בצורה אנרגטית זה חלק מהייעוד שלכם. עליכם להישאר רגישים, שקטים ומתמקדים בעשייה שלכם. זאת אומרת, מצד אחד אומרים לנו כאילו לא להישאב לסיטואציות שקורות סביבנו, מצד שני אומרים לנו שאנחנו כן צריכים להיות מעורבים. מעורבים בכלים שיש לנו, בעשייה שיש לנו, בייעוד שיש לנו בתוך התהליך הזה, אבל לא להיות מעורבים רגשית, לא להיכנס ממש, להיות כל הזמן מופרדים ממה שקורה מבחוץ, כדי שזה לא יוריד אותנו באנרגיות. זאת אומרת, אתה צריך להיות מעורב, אבל מופרד. אתם זוכרים שלמדנו הפרדה? דיברנו הרבה פעמים, תמיד איתנו, אנשים תופסים את זה שכאילו אם אתה מופרד, אז אתה לא רגיש לסביבה, אתה לא מתפקד בסביבה. כי אתה כאילו מופרד, אתה מנותק מהסביבה. אני תמיד אמרת לכם בדיוק להפך. אם אתה מופרד, אתה יכול לקרוא נכון את המציאות, ואתה יכול לעזור למציאות. זאת אומרת, אם אתה כל הזמן נשאב על ידי הסביבה, מה שקורה מסביב, יורד באנרגיות, עולה באנרגיות, אתה לא יכול לעשות שום דבר, חוסר הפרדה גורמת לך להיות לא יציב. כשאתה לא יציב, אתה לא יכול לעשות הרבה. ולכן ההפרדה היא מאוד חשובה, כדי שתוכל לטפל בסביבה, כדי שתוכל לעזור, כדי שתהיה באנרגיות גבוהות, ותוכל להגיב נכון לסיטואציה. וגם בקולקטיבי זה ככה. גם בקולקטיבי, דווקא עכשיו, אתה צריך להיות במעורב במה שקורה מסביב, אבל אתה גם צריך להיות מופרד מהסיטואציה. כל אחד לפי התהליכים שלו, אני לא אגיד לכם, ללכת להפגנות, לא ללכת להפגנות, לראות טלוויזיה, לא לראות טלוויזיה, לא יודעת, כל אחד יעשה את מה שנכון לו, אבל לדעת לשמור על עצמכם ולא לשאב לסיטואציות שיש. אל תיתנו לרעשי הרקע להניע אתכם, לטלטל אתכם ולהכניס בכם אנרגיות נמוכות. תהליך זה יעצור אתכם בהתקדמות הנעלה. על כן עליכם להיות חווים את המציאות אך מופרדים. לא להישאב אליה ולא להיות בחלק האקטיבי המפעיל בכם את ההקצנה והחסמים. כלומר, בפיזי אתם יכולים לעשות כל דבר. אך ברוחני, עליכם להמשיך בדרככם זו ללא היסוס וללא פחד. להיות חלק בתוך תהליך גבוה מתקיים בתוך הגריד האנושי. זאת אומרת, אתה נמצא בתוך מה שקורה בעולם, במציאות, במדינה וזה, אבל אתה צריך להיות באנרגיות גבוהות. למרות מה שאתה רואה, שומע, חווה, מרגיש מסביב. אתם אחד. אתם שלם, גם אם תתכחשו לכך. הכל מתקיים ומסונכן בתוך התדר האלוקי. אין לכם את היכולת לברוח מהדברים, אלא רק להתעלם ולא להרגיש אותם. עדיין הכל יפעיל אתכם ברמה האישית, ועל כך יש לכם את היכולת לשלוט. קבלו את המציאות סביבכם בענווה. עשו את עבודתכם נאמנה ויהיו נאורים מעל הכל. אתם קוד אלוקי על פני האדמה, רשום וכתוב בתוך הקוד האלוקי המתקיים והיוצר את המציאות. נבראתם לשם כך, וזהו יהודכם הנעלה. הקשימו את עצמכם בתוך המציאות ויהיו ברוכים. יש פה תקשור, מסר מאוד מדויק למה שקורה היום סביבנו, מה אנחנו צריכים לעשות כרגע, מה החלק שלנו בתוך התהליך הזה. היו ברוכים.
אוקיי. אז מצד אחד התקשור הזה הוא מאוד, לי הוא מאוד מנחם, כי הוא מסביר את הדברים שקורים ונותן לזה כאילו לגיטימציה למה שקורה היום מסביב, ולהפך, הוא אומר שזה חלק מהתהליך והוא בסופו של דבר מביא משהו מאוד חיובי. שיעור מאוד חשוב עבורנו. אז לכן חשוב מאוד לעשות מרכבות, לעשות מדיטציות כמה שיותר. תעשו את מה שנכון לכם. לא נאמר לנו כאן להיות פסיביים, לשבת בבית ולהתעלם ממה שקורה בחוץ. בדיוק אפו. להיות אקטיביים למה שקורה בחוץ, אבל אקטיביים ברמה הרוחנית. זה היותר חשוב. לא רק ברמה הפיזית שלנו. זה היה תקשור שקיבלנו ב-18 לראשון, 2023, שבוע שעבר. Okay. מה דעתכם על המסר הזה? על התקשור הזה? אני אומר שאני קורא את המשפט, קוד אלוקי על פני האדמה, הרשום וכתוב בתוך הקוד האלוקי, המתקיים והיוצר את המציאות, זה מתקשר אליי כמו קוד של תוכנה שכותבים אותה על מנת שהיא תעשה משהו, שהכל, כל הקטעי תוכנה האלה בסוף בסוף זה משהו, תוכנה אחת גדולה שעושה איזה משהו גדול. אז לכל אחד מאיתנו, כאילו, יש, כאילו אם אנחנו מתרגמים את עצמנו, כן, כל אחד יש תפקיד, ואם אנחנו רואים את עצמנו לא כגוף פיזי, אלא כאיזשהם, נגיד, שתם שורות קוד, אוקיי? אז שעושה, שכל מקבץ של שורות עושה משהו, איזשהו מקטע שהכל ביחד יוצר משהו יותר גדול מכל אחד ואחד בנפרד, אז, ונגיד כל האנושות, כן, זה איזשהו משהו אחד גדול, אז כל אחד בעצם, אנחנו בעצם גם מעבירים הלאה דרכנו איזשהו קוד אקטיבי שיוצר ומניע. הנה מה אני מתכוון, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא פסיבי, גם משהו שהוא, כן. זה תוכנית קטנה שהכל ביחד מסנכרן. אם מישהו לא יעשה את התפקיד שלו אז הכל לא יעבוס, אנחנו צריכים לראות שהכל, כל אחד עושה את העשייה שלו, את התפקיד שלו, שלא ייכנס לנו פה איזה וירוס ויקלקל את זה. מעניין אם יש להם גם סייבר למעלה ששומר, ומי שכתב את התוכנה זה בינה מלאכותית או איזו בינה עשתה את זה. אבל זה איש המחשבים, כמובן, כן, רואה את זה ככה. אבל כן, כל אחד פה הוא חלק מתהליך שלם. והדברים... זה סוג של הגנת סייבר. כן. אוקיי, אנחנו גם לא רוצים לתת למשהו מזיק מבחוץ להיכנס פנימה. כן, הוא אומר שההפרדה שלנו זה הגנת סייבר. כן, שלא לתת לדברים מזיקים להיכנס אלינו. אבל יכול להיות שגם המזיקים האלה הם חלק מהתוכנה, הם גם קודים, מהתוכנה הנעלה כזאת. אבל כן, זה כאילו מסר שנותן לנו פרספקטיבה אחרת לגמרי לכל מה שקורה מסביב. טוב. נראה איך נמשיך, ונקווה כמו שהם אמרו שהשיעור לא יהיה קשה מדי. לא יהיה לנו שיעור יקר מדי. מה זו בחינה קשה, כאילו מה? קשה זה רק בפיזי, אוקיי? כלומר, מה יהיה קשה? לא, לא... מה שקורה סביבנו, או מה שאנחנו חווים, או מה? לא, מה שקורה בעולם, במציאות. יהיה לזה מחיר. קורים דברים. יש לזה השלכות. אז
ככל שנוכל להגיע באמת, באמת להגיע להתעלות של האחדות בצורה קלה יותר, אז לא יהיה לזה ריאקציות קשות יותר. יכול להיות שנצטרך לעבור שיעורים קשים כדי להגיע בסוף לאחדות. תלוי בנו. היו תהליכים במהלך ההיסטוריה, שהיו זרמים שהתנקשו וזה, והמחיר של זה היה מחיר מאוד גבוה, כמו חורבן הבית, כמו כל מיני תהליכים, שברגע שהיה פיצול ופירוד מתוך התהליכים האלה, היה לזה מחיר מאוד משמעותי, שבסופו של דבר הביא לאיזושהי אחדות, אבל המחיר היה כבד, ארצי, החומרי, כן, והמחיר הרוחני. אפשר להסתכל על זה מכמה זוויות. יכול להיות. גם תפיסות שאומרות שאולי זה באמת היה משהו מתבקש, שבלעדיו אנחנו לא היינו קיימים היום, בעצם זה שכן התפזרנו, שמר עליהם. זה בדיוק, זה התחיל לנו להתקיים, כי ביחד לא יכולנו להתקיים, אלא רק בצורה נפרדת. כן, אבל זה היה מחיר כבד. עכשיו כמה אנשים, איזה מחיר זה היה לתהליך הזה. לא משנה. אנחנו צריכים לקבל את המציאות סביבנו, פחות לפחד ממנה, ויותר להסתכל עליה בפרספקטיבה ולהאמין שזה נכון, ואנחנו צריכים לעזור, לעשות הגנות, לעשות מרכבות כל הזמן דרך המדיטציות שלנו, כדי לשמור את התהליך הזה בצורה יציבה יותר, שזה באמת יעבור בצורה הכי טובה, שבאמת נמצא את הדרך להגיע לאחדות. אבל אין ספק שזה, אתה רואה כבר את הריאקציה, אתה רואה שאנשים פתאום מתעוררים ולא מסתכלים רק על עצמם, כל אחד חי בבועה שלו, וזה פתאום אנשים תופסים את עצמם ומתחילים להסתכל על הכלל, על המדינה, על מה שקורה היום, על אחריות שלהם, החוצה גם, לא רק פנימה. מי פעם חשב על קטע של כלכלה, וזה כאילו זה לא כל כך עניין אותנו, ופתאום זה משמעותי, כל הדברים האלה. אוקיי. בכל מקרה זה היה תקשור שקיבלנו ב-18 לראשון.